תלמיד תיכון לומד מסכן היסטוריה יומם וליל כן כן יומם וליל כן כן יומם וליל הוא בורח לשריון אך מה מתברר בינתיים מתברר שגם השריון עשה היסטוריה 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 השריון עשה היסטוריה וצריך אותה ללמוד טוב מאוד את רמלה ואת לוד לקחו בשנת 48 כן 48 כן 48 כשריון בלתי חדיר שימשו שם רק הקוטונת והבטל דרס איזה נס השריון עשה היסטוריה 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 השריון עשה היסטוריה עם פלדה או בלי פלדה זאת עובדה כשבא מבצע קדש והזחלים שעתו דרומה כן שעתו דרומה כן שעתו דרומה התברר שלא כל הדרכים מובילות לרומה אלא לסואץ בזבנג מוחץ השריון עשה היסטוריה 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 השריון עשה היסטוריה תשאלו את המצרים הם זוכרים כשחיממו הסורים את המים בתל אלקדי כן כן בתל אלקדי כן כן בתל אלקדי מי הבהיר להם שאזהרות זה לא כלם פאדי מי אם לא שריון של צנטוריון השריון עשה היסטוריה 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 השריון עשה היסטוריה יש לסורים הוכחות די חותכות וכשיבוא היום ואת הטנק נחתת לטרקטור כן את הטנק לטרקטור כן את הטנק לטרקטור לא נשכח כאילו לא הכירו אותו דה פקטו לא היה שלום אלא חלום השריון עשה היסטוריה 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 השריון עשה היסטוריה הוא עוד יעשה שלום בבוא היום